שוק ההון זה נחמד, 10% בשנה. השקעות בנדל"ן זה טוב ויציב, 4 קירות, כמו שההורים שלנו מאוד אוהבים להגיד. אבל בואו רגע נדבר על ההשקעה הכי טובה וחשובה שיש לנו היום. ההשקעה בעצמך. אז נכון, אני מתעסק בפיננסים ובהשקעות כמו שכבר ראית, אבל אני פונה אליך כי גם אני בעצמי הייתה לי תקופה מאוד ארוכה בחיים שלא ידעתי מה אני רוצה. וכולנו מכירים את זה, במיוחד בשלב שאנחנו מתחילים את החיים, ובפרט מתי שאנחנו מתחילים להתעניין בכל מה שקשור לכסף והשקעות. אז אנחנו מתחילים עם קריפטו, בשוק ההון, במסחר יומי, במדדים, ופתאום אתה רוצה לחסוך דירה להשקעה בבאר שבע. אתה כבר לא מוצא את עצמך בין כל הדברים האלה. ובינינו, מתי שאתה מתחיל לשים לב לזה, אתה מבין שזה לא באמת רווחי. לא באמת מרוויחים בזה כסף. מישהו צריך להגיד את זה שלא מרוויחים בזה באמת כסף, במיוחד בשנים הראשונות של החיים, וזה בסדר גמור. אז לפני הכל אני רוצה לתת לך טיפ. אתה לא צריך להיות מקצוען כדי להתחיל, אתה צריך להתחיל כדי להיות מקצוען. אז אם אתה רוצה להתחיל ולעשות את הצעד הראשון שלך בעולם ההשקעות, בוא אליי לפגישה, נעשה לך סדר ונוביל אותך להצלחה.